אוהב, מציג קטן עם זוגתו וטוב להם בלב, ולאור הנר בלילה פותח את ספרו, קורא שירה, לוחש תפילה. וכאן אצלי אני רואה את כל המאומה, פותח את החלום, סוגר, שומע תאונה, ברדיו מודיעים עכשיו על עוד שביתה ועוד שביתה מחר. זה מאוחר, תנו להשתחרר, לא לחשוב על מלחמה, להשתחרר מכל המום וכל הרע, תנו להשתחרר מכל הלחץ והמועקה, שתשכח ותלך לעזאזל. יום יאיר, טוב לאישה וטוב גם לו, עלו לך לפני 30 שנה במלחמה. ואתמול נפל קורבן נוסף, היה זה במוסה, הממשלה החליטה לבנון לעוד שנה, ומחלקים בתים חינם לאלה שרוצים חיים קלים גם בשטחים. ולהשתחרר, לא לחשוב על מלחמה, להשתחרר מכל המום וכל הרע, ולהשתחרר מכל הלחץ והמועקה, שתשכח ותלך לעזאזל. זה הסוף,